שלום לכם, אני גיא לוי. ואני עדי סאבו. ואנחנו פרויקט 315. תגיד לי גיא, אני שומעת את גליקמן, אברמוביץ', ברוך קרא וגיא פלג. זה כבר את בבעיה? נכון, אבל בכל זאת, הם כולם אומרים שיש הבדל בין ההיענות לדרישות של נתניהו ובין ההיענות לדרישות של פוליטיקאים אחרים בוואלה. וואלה? ומה ההבדל? הם אומרים שההבדל הוא בכמות ובאיכות. הם אומרים שנתניהו קיבל הרבה יותר היענות ובאיכות גבוהה יותר. טוב, תראי, ברור שמטבע הדברים שראש הממשלה, כל ראש ממשלה, מסוכר יותר מפוליטיקאים אחרים, כי פעולותיו והחלטותיו נוגעות לכל אזרחי המדינה. ולגבי האיכות, קחי למשל את הפנייה הזו של אילן ישועה לנפתלי בנט. היי, אשמח אם תנחה את קלוגהפט לשים את הקמפיין הקרוב במובייל בוואלה. מבטיח לך אישית תמורה מעל ומעבר. תמורה מעל ומעבר. יש יותר ברור מזה? ישועה מבטיח גם ליצחק הרצוג, אביגדור ליברמן, אבי גבאי ועוד שורה ארוכה של פוליטיקאים לעמוד לרשותם ולעזור להם בכל דרך אפשרית, כאשר ההתכתבויות מלוות בביטויי הערצה. דרך אגב, בניגוד לפוליטיקאים אחרים, נתניהו מעולם לא דיבר או נפגש עם אילן ישועה. זה נכון. על פי כתב האישום, נתניהו ביקש באופן אישי רק 4 בקשות בלבד ב4.5 שנים, כאשר בתקופה המדוברת נכתבו על נתניהו למעלה מ-15,000 כתבות באתר וואלה, רובן שליליות וחלקן עוינות ממש. כשהפרקליטות הבינה שהאישום על סיקור רועד הוא מופרך מהיסוד, היא שינתה אותו להיענות חריגה. ולאחר שבית המשפט הכריח את התביעה לפרט את האירועים, הפרקליטות בחרה בפינצטה את המקרים בהם הייתה לטענתה היענות חריגה להטיית הסיקור. וכך הגיעו ל-315 האירועים. בתוך 315 האירועים לא תמצאו בקשות לזייף את נתוני האבטלה, לשפץ סקרים או לכתוב כתבות פרופיל מפנקות עם תמונות עתירות פוטושופ, כמו שראינו אחת אחרי השנייה ברצף לפני הבחירות האחרונות. גיא, אתה זוכר את אלקין ואשתו החדשה בתנוחות רומנטיות? את מדברת על זה? כן, בדיוק. ואת הכתבה עמוסת הפוטושופ של גדעון וגאולה? ככה? כולם שם נראו כאילו עוד רגע מלהקים אותם לסרט הוליוודי. חלק גדול מ-315 הסעיפים לא נענו, ורוב האחרים הם הודעות דוברות רגילות וטריוויאליות. ומה לגבי הלחץ שהופעל לכאורה על אלוביץ' מצד נתניהו? האישום הוא שוחד, יש מתת, יש תמורה ויש יסוד נפשי. ברגע שהמתת, כלומר 315 הסעיפים, לא מתקיים, ומלכתחילה אין ראיה ליסוד נפשי, אז אין שוחד, פשוט אין. ולמה יש טענה שאילן ישועה הוא עד לא כזה חשוב? אוי, זה באמת כבר קשקוש. ולא אני אומר, את זה אומרת ליאת בן ארי, התובעת הראשית. היא טענה זו בעצמה, בנאום הפתיחה שלה, שאילן ישועה הוא העד המרכזי. הוא זה שיתאר את נתיב ההשתלטות של נתניהו על אתר וואלה, ובלעדיו כלל לא הייתה נפתחת חקירה. 3 פעמים היא דיברה על חשיבותו של ישועה באותו הנאום. אוקיי, הבנתי. הם אומרים גם שההבדל הוא בהטבות השלטוניות על סך 1 מיליארד שקל שנתניהו נתן להם. עדי, קראת את כתב האישום בתיק 4000? ברור. ראית שם את המילים הטבות שלטוניות? לא. זה בגלל שגם בפרקליטות יודעים שנתניהו לא נתן לאלוביץ' שום הטבה שלטונית, והנוסח המתוקן והעדכני כיום בכתב האישום הוא פעולות שלטוניות מתוקף תפקידו. פעולות שלטוניות מתוקף תפקידו. מה זה אומר? זה אומר החלטות שלטוניות שהיו במסגרת סמכותו של נתניהו ובוצעו לאחר שעברו את כל האישורים הנדרשים של כל גורמי המקצוע, כולל 4 דרגים שונים של יועצים משפטיים ושל היועץ המשפטי לממשלה בכבודו ובעצמו. צריך לזכור גם שאותה רפורמה מדוברת ששלמה פילבר ניסה לקדם עם הסיב האופטי מתרחשת בימים אלו ממש, בקצב איטי, בעלות יקרה הרבה יותר למדינה ובאיחור של 5 שנים. אז תראי, אין להם יסוד נפשי בדמות הקלטה או עדות של עסקת השוחד. אין להם היענות חריגה עם ההתרסקות של 315 הסעיפים, ומלכתחילה אין גם הטבות שלטוניות. אז איפה השוחד? הרי צריכה להיות הלימה בין המתת לתמורה. היית משלם 1 מיליארד ש"ח בשביל כתבה בוואלה סלבס על זה שיצאת לגלוש בכנרת? לא, אבל גם מצד שני לא הייתי מקשיב לשופרות בתקשורת שמסתירים ממך את האמת.